אירנה סנדלר נולדה בשנת 1910 למשפחה קתולית בעיר אוטווצק שבפולין. עם פרוץ מלחמת העולם השנייה ב-1 בספטמבר 1939, הייתה אירנה סנדלר בת ה-29 עובדת סוציאלית במחלקת הרווחה בעיריית ורשה. היא המשיכה בתפקידה גם לאחר כיבוש העיר על ידי הגרמנים, וטיפלה במאות העניים וחסרי הבית בעיר בעקבות המלחמה. אירנה ניצלה את תפקידה על מנת לסייע ליהודים, אך הדבר לא התאפשר עם סגירת הגטו בעיר בנובמבר 1940. כ-400 אלף יהודים נדחסו בשטח הקטן שעליו הוקם הגטו, והצפיפות הייתה גדולה. הצפיפות בשילוב עם תנאי התברואה הירודים והמחסור במזון ובתרופות הובילו לתמותה עצומה של אוכלוסיית הגטו. למרות הסיכון הרב הטמון בכך, השיגה אירנה אישור ממקום עבודתה שאפשר לה להיכנס פנימה ולבחון את תנאי התברואה. לאחר שנכנסה לגטו, יצרה קשר עם גורמים בארגוני הסעד היהודיים, והחלה לסייע בהברחת יהודים מתחומי הגטו אל החלק הארי של העיר, וכן במציאת מקומות מסתור עבורם. בסתיו 1942, לאחר גירוש של 280 אלף יהודים מן הגטו אל מחנה השמדה טרבלינקה, הוקם הז'גוטה, הוועד לעזרת היהודים. היה זה ארגון להצלת יהודים שבו פעלו במשותף יהודים ולא יהודים. אירנה הפכה לפעילה מרכזית בוועד, אשר סייע ליהודים ששרדו את האקציות בגטו למצוא מקומות מסתור, ואף דאג להם למזון ולציוד רפואי. פעולות ההצלה של אירנה וחבריה היו נועזות ומורכבות. תינוקות וילדים קטנים מוצאו כשהם מסוממים ומורדמים בתוך תיקים, סלים ומזוודות, ואפילו בארגזי ירקות, על מסעית הספקה של בית החולים היהודי בגטו. ילדים גדולים יותר הוצאו במסווים שונים או דרך תעלות הביוב ששימשו גם את המחתרת היהודית בגטו ואת המבריחים. האמבולנסים ששירתו את תושבי הגטו הוציאו ילדים ומבוגרים באלונקות במסווה של חולי טיפוס, שחפת ומחלות מדבקות אחרות שהגרמנים פחדו מהן. בספטמבר 1943, כ-4 חודשים לאחר מרד גטו ורשה והרס הגטו בעקבותיו, מונתה אירנה לתפקיד מנהלת המחלקה לטיפול בילדים יהודים בז'גוטה. תחת השם המחתרתי יולנטה, ניצלה אירנה את קשריה עם בתי יתומים ומוסדות לילדים נטושים כדי לשלוח אליהם ילדים יהודים המצוידים במסמכים מזויפים, תוך כדי סיכון גדול. רבים מן הילדים נשלחו אל בית היתומים רוג'ינה מארי בוורשה ולמוסדות דתיים ביישובים הסמוכים ללובלין, חומוטו וטורקוביצה. על מנת שהילד היהודי ישתלב בסביבה הפולנית, היה הכרח בהכנה של הילדים, שכללה את השכחת שמם המקורי, זהותם ומשפחתם היהודית, אימוץ שם נוצרי וספיגת השפה הפולנית, אך בעיקר לימוד התפילות והריטואל הדתי ואימוץ זהות חדשה נוצרית. לעתים המוסדות עצמם גם כן הציבו תנאים, ובמקרים רבים הוטבלו הילדים והפכו לקתולים. אירנה הקפידה על רישום מדויק של הילדים שנשלחו למוסדות אלו, כדי שיהיה אפשר לאתרם עם תום המלחמה ולהשיבם אל חיק משפחתם. בדרך זו הצילה אירנה מאות רבות של ילדים. מספרם המדויק אינו ידוע. חשוב לזכור כי הסכנה לא הייתה רק מצד הגרמנים. היו גם מלשינים שתמורת כסף או סתם מתוך אנטישמיות היו מוכנים להסגיר את הניצולים היהודיים ואת מציליהם הפולניים כאחד. משום כך היה צורך לעתים קרובות להעביר את הילדים ממקום למקום, מבית לבית, מדירה למנזר ומהעיר לכפר ובחזרה. כל מעבר כזה עירב אנשים נוספים והגביר את סכנת ההיחשפות, ההלשנה או הבגידה, וגם את הסכנה שמישהו משותפי הסוד יתפס ויסגיר את השאר. לאחר חודש של פעילות ענפה, ב-20 באוקטובר 1943, נעצרה אירנה. טרם ההצהרה הספיקה להסתיר ראיות מפלילות כדוגמת כתובות מוצפנות של חלק מן הילדים, וכן סכומי כסף גדולים ששולמו לחלק מן המסתירים. היא נידונה למוות, אך בסופו של דבר, לאחר שפעילי מחתרת הצליחו לשחד פקידים, שוחררה בפברואר 1944. המעצר לא הרתיע אותה, ולאחר שחרורה היא המשיכה את פעילותה המחתרתית, אף שידעה שהרשויות עוקבות אחריה. היא המשיכה לפעול למען היהודים, והצורך להסתתר מנע ממנה בין היתר להשתתף בהלוויית אמה. לאורך השנים היא קיבלה מגוון אותות הוקרה על פועלה ההירואי בתקופת השואה. לאחר המלחמה עבדה אירנה במשרד הבריאות בפולין. ב-19 באוקטובר 1965 הכיר יד ושם באירנה כחסידת אומות העולם, והעת שניתה לכבודה עומד בכניסה לסדרת חסידי אומות העולם ביד ושם.